טוב, רגע. זה כמה בעיות. שלום רב, מדברת בלה בלייכר, מנכ"ל משותף לשיטת לחשוב כמו זברה, יחד עם שרי בראל. השיטה שלנו עוסקת בפיתוח חשיבה יצירתית. באמצעותה כל אחד יכול להיות יצירתי, בין רגע כמעט. בשיטה שלנו לקחנו חיות רגילות והפכנו אותן לחיות מאמנות, לקואוצ'ריות. כל חיה מאמנת נותנת לנו אסטרטגיה לחשיבה אחרת. לפני מספר שנים רציתי לעבוד במשרד שעוסק בקריאייטיב, וחשבתי איזה דרך יצירתית אני יכולה לשלוח את קורות החיים שלי. לפתע קפץ חיית האימון קנגרו. חיית האימון קנגרו, אסטרטגיית הפעולה שלה היא שינוי סדר הפעולות. כלומר, שאלתי את עצמי איזה סדר פעולות שונה אני יכולה לשאול. האם אני יכולה לכתוב את קורות החיים שלי לא בסדר רגיל, כמו שכותבים כולם כרונולוגית. אולי אני יכולה לכתוב מהאמצע, מההתחלה, מהסוף, לעשות איזה סדר כרונולוגי מתחלף ומשתנה, ובכל פעם משהו אחר. ומה עשית, בלה? לקחתי מקלות של ארטיקים, בכל מקל רשמתי משהו שקשור ומתחבר לקורות החיים שלי. גיל, השכלה, כישורים, מוטיבציה, יכולת. כלומר, היה שינוי סדר פעולות אחר. כל מי שפתח את הערכה ששלחתי לו עם המקלות של ארטיקים, שבכל אחד מהם היה כתוב קור חיים אחד, איזשהו משהו על קורות החיים שלי, יכל לראות שיש פה משהו חוויה אחרת. ועשיתי את זה, וזה זכה להיענות מאוד גדולה. הקנגרו, תודה רבה לך, מאוד מאוד עזרת לי. ועכשיו אני אתן לכם קצת איזה כמה טיפים על הקנגרו. המלצת המאמן, חיית האימון קנגרו. נסו לשנות את סדר הרעיונות שלכם, את סדר היום, את סדר החשיבות של דברים ושל אנשים. למה שלא תתחילו למשל מהסוף ותעברו להתחלה? למה לא? אז בהצלחה ותודה מהמאמן קנגרו. בלה, בסוף מצאת עבודה? בוודאי. תודה. להתראות.